אני לא עושה דברים, אני לא יודע מי קורא מתי. אני מוציא, תביא לי את הדברים שלך. תציא אותך בחוץ, אין לי בעיה. אולי, קח את הטלפון, תציא אותך החוצה. לא, אתה רוקד הכל. אל תגידו את זה, אתה עושה דברים שלך. אני קורא גם מתי. אל תגיד את זה, לא, אני לא עושה את הכל הזה שם. תציא, תציא את כל מה שאתה רוצה. אנחנו פה עכשיו נמצא את הרמחה. מה אתה רוצה? יש לי גרטון. נו. זה מטלה של משקפיים. נו. כן, אין בעיה, אני אדבר בסוף. כל מה שחלילה יכול להיות מחוקים? לא, זה לא. כיוון שכביכול, נותנים לי מתחייבים לבני בחירות למישהו. אלי, זה לא עקרוני, אני מוכן לוותר על זה. אנחנו נותר לו לנוכח עכשיו את זה. תדמים, אתה רוצה ללכת הביתה? לא, זה לא משנה אם הוא כן צודק, לא צודק, אין לנו שאתה... אין לנו שאני אני כבר לא מאמין. אני רוצה, שיעבירו את זה. וכמה כסף מודבר? בסך הכל מודבר. נשאר 700,000. עכשיו תביא את הצד השני. תגיד מאיר ראשון, תגיד כולם. תביא את הזמן במשך, תגיד משקל לי. אז איך עושים? מה נמיד אותך? תביא את הצד השני. הערבות שלי ושל מנדי, כן, שהכסף מגיע לך. שווה קדחת בצלחת, אני לא מאמין לך. מה זה? מה אתה עושה את זה? זה ודומינסטיין לא, לא מאמין לך. אני משחק עם... סליחה, אני משחק עם ילדים של חינוך מיוחד. אני שנה נאבק פה, שילמתי מחיר יקר. אתה אומר לי על הבעיה, על הזקן שלי. אלי, יש לי רעיון. כן. עליו אתם רוצים סומכים? אני. על העובדים? כן. אני מפקיד אצלו. 700,000 שקל? 700,000 שקל בזמן. במה? עוד שקל בקאי, עוד מזומן. שעד מה? אני רוצה שזה יקרה מחר. יכול לקחת פה 10 ימים עד שזה יעבור, שבועיים עד שזה יעבור. לא רוצה לשרוף זמן. זה מומנטום, אתה צריך להיות בשבונג. מה פתאום, אלי? אנחנו רוצים שאני הופך, זה מומנטום. בוא, תאמין לי, אתה יודע למה ככה ישבתי עם בצהריים, נכון? כן, אתה יודע שאנחנו עובדים בעוד מקום, בעוד עיר. כל יום שעובר ואנחנו מפססים שם, אנחנו מפססים מומנטום. בחירות זה מומנטום. צריך לרחב על גל ולהעצים אותו. ראשי לא יכול לטעון תנ"ך, זה סעיף אחד.